תראה, יש לי חדשות. את עזבת את אליצור? חוש הומור, זה ממני, לא מאמא. בבקשה. זופה שרירים באילת, לאם וגם לבת. מה זה, למה זה בחרוזים ולמה עדיין מדפסים מלונים? זה ילדה שלי, חופשת האם והבת הראשונה שלנו. גם בכתב הוא מחליף סמך וזין. טוב, מה זה משנה עכשיו? שרירים ארגן דיל לעובדים. וראיתי שאף אחד שאנחנו מכירים לא נמצא שם. סוף סוף מוכל להיות שתינו. בלי להסתדר, סוף שבוע שלם. סוף שבוע שלם. אפילו חמשוש. אני יודעת שאחרי האימון אין לך תמיד זמן לשבת איתי על ברד למבדה של בשריריזון ולרחל, והתייעץ עם אמא שלך. עכשיו אנחנו נוכל להשלים פערים. כמה פערים כבר יש? גם ככה אנחנו ביחד בבית ובכדורף ובשריריזון שאת משקיפה עליי דרך עיתון עם חורים. מה, ידעת על זה? כן. טוב, זה לא חשוב, אבל עכשיו יהיה לנו זמן, איכות ביחד. אמא, זמן איכות זה שם יפה להשתעמם. אז את לא בעניין? את לא נעלבת ממני או משהו, כן? מה? לא, לא, מה פתאום? עכשיו שאת אומרת את זה, באמת אנחנו מבלות הרבה ביחד, גם בכדורעף, גם בבית, גם בחדר מורים שאני מתחבאת בבית ספר שלך. מה? לא ידעת על זה? אני גם לא עושה את זה כמעט. שופי, חסר לך. מי בא על ברד למבדג'ל בשריזנון? כאילו מאוחר יותר, כי קבעתי משהו ממש חשוב ואמין. וואי, נשמע חשוב ואמין. מה, אלכס? מה כל כך מעניין בטלפון? או שיש מישהו מעניין בטלפון? יודעת מה עשיתי שם, מילי? כי זה נראה שאני מסתמסת עם מישהו. עם מי? החברות הכי טובות שלך כאן. כן, אלכס, מי זה? מי זה? מי זה? מי זה? אני אספר אם תרגי. הסתבסתי עם הנר. או, חמוד בנבחרת כדורסל? כן, כן, יצאנו אתמול. או, יצאתם אתמול? אפשר להרגיע עם האור? או, את רוצה שאני אגיע עם האור? יצאתם? אבל את התקנת אותו שאת רק בעניין של כדורעף, כן? לא, מילי, כי אני גם בעניין של לצאת איתו. את משלבת? כן. באמת שהוא מגניב. הוא אפילו לא התבחין כשהתבאתי לו על הפרצוף בכדורסל אחד על אחד. עכשיו שיחת קועה כזה, ואני לא יודעת מה לכתוב לו. אוש, אלכס, לא למדתי אותך כלום על דייטינג. האמת שלא, פשוט לא דיברנו על זה אף פעם, אי פעם, וגם אף פעם לא הייתי מתייעצת איתך על זה, כי את די גרועה בדברים האלה, וגם כל הקטע עם תומר, שאת פשוט חופרת לך. טוב, אלכס, די עם הנימוקים, בסדר? פשוט תתני לי לייעץ לך. דייטינג, אלכס, זה כמו כדורעף, אוקיי? צריכה להיות מחושבת, לבנות אסטרטגיה, צריכה לדעת מתי להרים, ולדעת מתי להנחית עליו. מישהו לא שם לב? כפר! את רוצה שהיא תרביץ לו? אני יכולה. לא כזה חזק כמו שהוא נראה. לא. תנו לי רגע ללכת להביא את החוברת מהלכים שלי מהמגרש. אל תתחילי איתו לפני שאני חוזרת. תיזהרי ממני, אלכס. איזה כיף לך שיש לך חברה כמו מילי שעוזרת לך. היי, בנות. תראו, אהבה זה לא באמת כדורעף. לא? לא. אם את ממש מבקשת, אני אשמח לעזור. אני לא מבקשת. אני עדיין אשמח. בדוק שניק.